טוב לראות את כל הפנים היפות שלכם שוב פעם איתי, ובחוץ יש שערה, ואני מקווה שאתם לא שומעים פה את הדברים עפים מכל מקום. אני מקווה שאתם מקורבלים וחם לכם, כי היום יום רביעי, והיום זה תחילת השערה, מחר אמור להיות שיא השערה. אז אני מקווה שחמים ונעים לכם, וגם אני מוסיף קצת לחימום. אתם מבינים מה אני אומר? בכל מקרה, יש לנו אחלה של פרק היום, אז בלי לאכול יותר מדי את הראש, אינטרו, ומתחילים. מה קורה אנשים כאן דוקטור צ'אן, והיום, היום זה הזמן לשאלות ותשובות. אז כתבתי לכם בסטורי באינסטגרם שהגיע הזמן לפרק של שאלות ותשובות, ואתם הפצצתם בשאלות, כמו תמיד. אז מראש אני אומר, אני מצטער שאני לא יוכל לגעת בכל השאלות ולתת תשובות לכל השאלות, כי יהיה לנו פרק של 4 שעות, אבל אני אנסה לענות על כמה שיותר שאלות. אז בואו נתחיל. NDV Studio שואל, חבר שלי פותח אולפן, איזה פלאגים הם חובה באולפן? דבר ראשון, אין דבר כזה חובה, ורוב ה-DAW היום מגיעות עם כמות נכבדת ומכובדת וטובה של פלאגים, שאפשר להתחיל איתה, ואם זה תחילת הדרך, אבל אם מישהו פותח אולפן ויש לו את הכסף להשקיע והוא רוצה להשקיע, אז אני ממליץ לכולם להחזיק בארסנל שלהם את הפלאגים של פאפ פילטר ושל אייזוטופ. אליאב חמדמד, אם אני קורא את זה כמו שנכון, שואל, עד כמה עמוס אתה ביום יום? המון. אין לי רגע לנשום, אני עמוס מפה ועד לפלנד לעוד 7 שנים. אבל ברוך השם, אין תלונות. איתי אלון שואל, אפשר להשתמש באפקטים חיצוניים? רק בסוגריים בתור VST פלאגין, אם כן, אז איך? קודם כל, ברור שאפשר, וכשהוא אומר רק, הוא מתכוון ל ציוד חיצוני, ציוד אנלוגי חיצוני, לדוגמה אם יש לכם קומפרסור חיצוני, אז אתם יכולים להשתמש בו במה שנקרא לופינג. זאת אומרת, אנחנו מחברים אותו לכרטיס קול, לתוך ה-DAW, ומה-DAW ישירות החוצה או למכשיר אחר, ואז בעצם אנחנו עושים את הלופ, וברוב התוכנות יש אפילו את הפונקציה הזאת שזה כביכול מדמה VST, והוא נותן לכם ממש פרמטרים, ואתם יכולים לשלוט על ה-in ועל ה-out, וגם לעשות compensate ל-latency, כדי שתוכלו לעבוד עם זה בריא. real time. בהמשך אני מקווה שאני אעשה לכם מדריך בדיוק איך לעבוד עם זה, איך לחבר את זה ומה כל הדברים האלה אומרים. אבל בגדול, כן, אפשר לעבוד. בוכריס 6 שואל, ושוב פעם, אני מצטער, יכול להיות שאני לא קורא נכון את השמות משתמשים שלכם, אבל תסלחו לי, אבל מי ששאל הוא בטח יודע שהוא שאל. אבל בכל מקרה, בוכריס 6 שואל, תוכל לעשות לפעמים קצת לייבים על הכנת ביטים? אז התשובה המלאה היא כן, והתשובה המפורטת, אני מחכה שכל עניין הסגרים האלה והלידה המתקרבת יעברו, ואז יהיה לי טיפה יותר זמן, ואולי אני כן יוכל לעשות מדי שבוע או מדי חודש לייבים ביוטיוב. זה משהו שאני מתכנן המון המון זמן, אבל זה עדיין לא יצא לפועל, אבל בקרוב זה יצא. ומוטי קיי שואל, איך למקסס ביט, קיק, סנר וכו'. בערוץ אתה יכול למצוא כל מיני מדריכים על שלבים מסוימים במיקס, או על דברים מסוימים וספציפיים במיקס, ולאט לאט יהיו עוד המון המון מדריכים על מיקסינג ומאסטרינג בערוץ, וכמובן קורס שלי שאוטוטו יוצא, אז תישאר מעודכן. וכמובן, איך לא, חברים שלי רואים את הפוסטים שאני עושה וכותבים לי שטויות, אז דוד דרש כותב, יש לך פלאג זנף סוס, בקיצור זה שטויות של גרוזינים, אבל רק שתדעו שדוד דרש הוא אחד המתופפים, אם לא המתופף שיש פה בישראל. אז דוד, שתי מים ותנוח. אלעד VS שואל, איך הגעת להפקה? למה לא מקצוע אחר? מה עוזר לך לשמור על מוטיבציה ליצור? אז קודם כל, מי שיודע או לא יודע, אני התחלתי בכלל בתור ראפר. רציתי לעשות מוזיקה, הגעתי ממקום שלא היה בו כסף, וללכת לאולפן עכשיו ולהוציא כסף, 10, 11, 12 אלף שקל לשיר, לא היה משהו שיכולתי לאפשר לעצמי, בטח באותה תקופה ובטח גם בגיל ובסיטואציה שהייתי באותה תקופה בחיים. ותמיד ידעתי שיש לי שמיעה אבסולוטית ואני יכלתי לשמוע דברים ולנגן על פסנתרים או על חליל או על גיטרה. אז אמרתי, בוא ננסה להפיק, וככה בעצם נשאבתי לתוך זה והתחלתי להפיק לעצמי ולהכי את החומרים, ולאט לאט הגיעו גם אומנים אחרים, והתחלתי להפיק בקיצור לכל הסצנה של ההיפו באותה תקופה, ובעצם אנחנו חלק מהמקימים של ההיפו בישראל. כשאני אומר לכם את זה, אני מתכוון ל-1999 ששם התחלתי בעצם לעשות ראפ. קיצור, זה נשמע זקן, 1999 שאנחנו כבר ב-2021. אבל בכל מקרה, מקצוע אחר, אני לא יודע, פשוט כי זה מה שאני עושה. אני יוצר, זה לא משנה, גם אם אני יוצר מוזיקה, או שאני עושה את התוכן הזה ליוטיוב, או שאני סתם מצלם את הילדים, או סתם עושה את הכל זה יצירה, אין לי משהו שאני, אתה יודע, אני אומר לעצמי, או, זה מקצוע שאני רוצה ולשם, לא, זה פשוט, זה מה שקרה, ככה, אני אף פעם לא אמרתי זה כן וזה לא. פשוט נתתי לדברים לזרום ועשיתי את מה שאהבתי, ועד היום אני עושה רק מה שאני אוהב. ומה שבעצם עוזר לי לשמור על המוטיבציה
מוטיבציה ליצור, זה כמובן כל הזמן לאתגר את עצמי, כל פעם לחפש דרכים חדשות, לעשות סאונדים חדשים, או מלודיות חדשות, או לשחק עם סמפלים, פשוט כל היום ליצור, זה העניין. וזה בעצם משאיר את הלהבה תמיד דולקת, וכמובן, כמובן שבשלוש שנים האחרונות כמעט, זה אתם שנותנים לי חלק מהמוטיבציה, וכמובן, אומנים שאני עובד איתם, שאני מפיק להם, אז זה פותח עוד יותר את הצ'קרות. שי בביין 7 שואל, מתי יש שיר חדש? ממש ממש בקרוב, אני אמרתי לכם את זה באחד הפרקים, אבל אז נכנסתי לבידוד, ויומיים אחרי זה התחיל סגר של כמעט חודשיים, ודברים נתקעו, אבל אני מקווה שממש ממש בקרוב אתם תשמעו את הסינגל החדש. וגיא יוסף לוי המלך, אחד הצופים האדוקים של הערוץ ואחד אם לא המפרגנים של הערוץ, שואל, הוא בעצם שאל שתי שאלות, מדריך לטוטל מיקס של חברת RME, זה בעצם המיקסר הממוחשב של כרטיסי קול של חברת RME, הרבה פונקציות, לא כולם יודעים לנצל את זה, או מדריך על שימוש בדיגיצ'ק, ודיגיצ'ק זה בעצם עוד בעצם תוכנה של RME שמגיעה עם הכרטיסי הקול שלה, שהיא נותנת לנו ספקטרום אנלייזר וכל מיני אנלייזרים ועוד הרבה הרבה דברים טובים. אז אולי בהמשך אני כן אעשה מדריכים על RME, ובוא נראה. אורי הו 2002 שואל, מה הפרויקט הכי גדול שעשית, והשיר שבאינטרו זה שלך, אוהב אותך, אתה תותח, גם אתה תותח אחי. אז קודם כל, השיר שבאינטרו, הפתיח, המוזיקה שיש באינטרו, אז כן, זה אני עשיתי. אבל כל השירים שאתם שומעים מתחת לפרקים, זה לא שירים שלי, זה שירים שאני לוקח מארטליסט ומשתמש בהם, כי אתם יודעים מה זה ליצור מוזיקה לכל הווידאוים שאני עושה, אני לא אגמור עם זה בחיים, אז אני משתמש בשירות הזה, והפרויקט הכי גדול שעשיתי בחיים שלי זה בעצם הילדים שלי. כן, אין מה לעשות. הם הפרויקט הכי גדול. The Trigger Tune שואל, כמה יעלה לעשות אצלך מיקס ומאסטר, אם אתה בכלל נותן שירות כזה? אז קודם כל, כן. לרוב, אני בעצם מפיק את הדברים, ואז עושה את המיקס ואת המאסטר, אבל אני גם ממקסס לאחרים. מי שמעוניין יכול לכתוב לי במייל, ואנחנו נדבר משם. ירדן I13 שואל, אם אני רוצה לקנות כרטיס קול באלי אקספרס, איך אני יודע מה לעשות עם הדרייברים? אני לא ממליץ לקנות כרטיסי קול מאלי אקספרס. ירדן נקולון, משהו כזה, שואל, ללמוד במכללה או דרך האינטרנט בבית. יש לנו פרק שמדבר על זה, תחפש בערוץ ואתה תמצא את התשובה, וגם תסתכל בדיונים שבתגובות, אתה תקבל המון המון מושג מה צריך לעשות, איך לעשות, וכמובן שזה כל בן אדם והבחירה שלו. רס קסטיאל DRK שואל, איך אתה עושה מיקס לכל סגנון מוזיקה? זה בעצם כל מיקס שאני עושה תלוי השיר עצמו, זה לא משנה מאיזה ז'אנר, אני שומע את השיר ואת הערוצים שאני מקבל או שאני עושה, וחושב מה אני רוצה לשמוע, מה אני רוצה להדגיש, איך אני גורם לאופי של השיר מהז'אנר הספציפי הזה להישמע בצורה הכי הכי טובה. דוד חן 123 שואל שתי שאלות, תוכל לספר על הדרך שלך במוזיקה, מה הרגשת בהתחלה ולאורך הדרך, ו... איך עושים סיידצ'יין? אז יש בערוץ מדריך מפורט איך עושים סיידצ'יין, אתה יכול לראות, לחפש בערוץ, ועל הדרך שלי זה ממש צריך לעשות על זה פרק, ואני אספר לכם, אם אתם רוצים תרשמו לי בתגובות, אז אני אספר ואני אעשה פרק מיוחד רק על זה. חנלי מלך 1991 שואל, מה ההבדל בין הגרסאות השונות של קיובייס למשל, כמו פרו, ארט וכאלה? קודם כל, פרו זה כביכול הגרסה הכי גדולה של קיובייס, וכשאתה יורד בגרסאות אתה בעצם לא מקבל פיצ'רים שיש בפרו. באתר של סטיינברג יש בדיוק את כל הגרסאות אחד מול השני, ורושמים לך בדיוק מה יש ומה אין בכל גרסה. אפשר להיכנס לאתר ולראות את זה, ככה בכל תוכנה בעצם שיש לה כמה וכמה גרסאות. אהרון קצמן שואל, כמה זמן לקח לך להגיע לרמה שהבנת שאתה מתחיל להפיק רשמית? אני לא יודע, זה לא היה נקודה מסוימת שאמרתי, או, עכשיו אני מפיק, עכשיו אני מפיק, לא, זה לא היה ככה. פשוט הפקתי לי את המוזיקה שלי, לי ולאחי הפקתי את המוזיקה, ואז אנשים שמעו את זה, התלהבו מזה, רצו שאני אפיק גם אותם, וככה זה התפתח. לא היה רגע מכונן, כמו שנקרא, שאמרתי, או, עכשיו אני הולך להפיק את כולם. לא. רובי אהרון, גם חבר מאוד מאוד טוב שלי, שואל שטויות פה, אני לא אגיב לו כאן, אני פשוט אראה אותו ואתן לו כפה. נועם איתן, אופישל, שואל מתי הקורס יוצא ומה יש בו. אז קודם כל, הקורס ממש בשלבים האחרונים של העבודה שלו. נשאר לי עוד כמה קטעים קטנים לצלם, ועריכה מתקדמת, אבל ממש ממש בקרוב, אמרתי את זה כבר כל כך הרבה זמן, אבל בקרוב זה יצא. ומה יש בו? יש בו המון המון הפתעות. אני יכול להגיד לכם שמי שיראה את הקורס הזה, ילמד הכל, ילמד את הטכניקה שלי שאני פיתחתי עם השנים, ואני לא רוצה להרחיב במילים, כי... קיצור, תחכו, הוא יגיע. אופק אלמוק שואל, רוצה להיכנס לכל העולם הזה של ההקלטות והכל, אבל זה נראה לי כל כך מסובך, טיפים לכניסה לכל הברוך הזה.
קודם כל, הטיפ הראשון שאני יכול לתת לך, תפסיק לקרוא לזה ברוך. תפסיק לחשוב שזה מסובך, ואם יש בך להט ליצור ואתה רוצה ליצור, אמר את זה פעם הרצל, אם רוצים, אין זו אגדה. פשוט צריך לשבת על התחת וללמוד. נועם קליפה שואל, מתי יושבים על השיר החדש עם חיוך וקריצה? אז אדוני נועם, תפסיק להיכנס כל שני וחמישי לבידוד ונוכל לסיים פה את השיר, אתה יודע. שלב וואי שואל, באיזה עוצמה במוניטורים, ווליום בסוגריים, הכי נכון לגשת למיקס שלך? ווליום כזה שאתה יכול לשמוע את המוזיקה ואת כל האינפורמציה בצורה טובה, וגם לשמוע את בן אדם שעומד לידך. זה הווליום הכי טוב והכי בריא לאוזניים. וכמובן שבמהלך המיקס, שאתה רוצה לבדוק דברים יותר, אז אתה מרים ווליום לרגעים קטנים, או מלמיך לרגעים קטנים, כדי להבין איך שומעים את זה בווליומים שונים. מיכאל לשייב או ללשייב, אם לא נגעתי בהפקת מוזיקה בחיים, מאיפה אני אמור להתחיל? מההתחלה, קודם כל ללמוד תוכנה, ללמוד את התוכנה שאתה בוחר שהכי טובה לך, וללמוד אותה ולראות מה כל הדברים עושים, ומה פועל ומה לא פועל, וככה בעצם להיכנס לתוך העניין הזה. סרטיון או סרטיון או סרטון או לא יודע מה, אתה מלמד אחד על אחד? לא, אני לא עושה שיעורים פרטיים, אין לי זמן לזה, ואני עושה את הערוץ הזה, שאני חושב שזה הרבה הרבה יותר טוב, וזה גם בחינם. אביחי אדר פיאנו שואל, מה המשמעות של 4 על 4, 2 על 2, 1 על 16, וכו, תודה ולב כחול. אז המשמעות בעצם בגדול זה הספירות שלנו. 4 רביעיות, 1 16יות, אני אעשה פרק שלם על ספירות ומקצבים, ואנחנו נדבר על זה שמה. עומר קיי 02221, ימלך, מתי אתה מלמד מוזיקה על תוכנת הפקה אחרת כמו אבלטון לייב? אז עומר, אני לא יודע אם ראית, אבל יש כמה מדריכים בערוץ, ועם הזמן יהיו עוד הרבה הרבה מדריכים בערוץ על אבלטון לייב, וגם על סטודיו 1 ו-FL סטודיו. אני יודע שאני אומר לכם FL סטודיו הרבה זמן. אני מנסה למצוא את הזמן הכי טוב כדי לעשות לכם את המדריכים הכי איכותיים, שתבינו אותם בצורה הכי פשוטה וקלה. שירה קרני שואלת, כמה זמן לוקח לך לעבוד על פרויקט מורכב? אין זמן, זה משתנה מפרויקט לפרויקט, זה יכול לקחת לי שעות, וזה יכול לקחת לי ימים, ויכול לקחת לי חודשים, ויש שירים באלבום שלי שלקח שנים עד שסיימתי אותם באמת, עד שאמרתי שאני רוצה. כמובן שהכל השתנה, הדברים השתנו, הפקה השתנתה, המילים השתנו, לחן השתנה, הכל השתנה, אבל אין זמן מוגדר. אבל אני יכול להגיד לכם שאם אני עובד עם אומן ואני מקבל מילים ולחן, או כותב איתו ביחד את השיר, בשבילו, אז זה לא אמור לקחת יותר מחודש, חודש וחצי, ולפעמים הרבה הרבה יותר מהר. הכל תלוי בכימיה שלי עם האומן ובזרימה של השיר. די-ג'יי דין כהן אחד שואל, שמגיע רגע המאסטרינג, איזה צורה צריך לעבוד עם הפלאגין? לפי פריסט או ידני? אז קודם כל, כמו שאני תמיד אומר, פריסט זה נקודת התחלה, הוא לא יכול להתאים לכל דבר בעולם, ויש מיליון ושתיים אם לא טריליונים של משתנים בכל כלי וכלי ובכל שיר ושיר. זה רק יכול לתת לכם נקודת התחלה. צריך להקשיב ולראות מה עושים, וכמובן להבין את הפלאג שאתם עובדים איתו, וכשזה מגיע למאסטרינג, אז מאוד מאוד להיות עדינים. איתי לוי שואל, איך אתה עובד עם שני זוגות המוניטורים שלך? ובסוגריים, איך מעמידים אי ואדם ביחד? אז בכרטיס קול שלי אני יכול לחבר עד שלושה מוניטורים, ומה שאני עושה, אני עובד בעיקר על האיב, ואז אני עובר בין האיב לאדם מדי פעם כדי לשמוע. איב האודיו ואדם הם בעצם מוניטורים מאוד מאוד דומים, כי הטוויטר שלהם הוא בעצם באותה טכנולוגיה, אם לא להגיד אותו טוויטר, אבל יש להם כל מיני שינויים, וגם כמובן העמדה שלהם היא אחרת, אז אני מקבל דברים אחרים מכל מוניטור, אז אני פשוט תוך כדי המיקס או המאסטר עובר ביניהם ומשווה את הדברים. כמובן שאני מכיר את המוניטורים האלה כל כך טוב, אז קל לי לעבור ביניהם תוך כדי עבודה. מתן ארגמן שואל, יש לך שירים מהממים? תודה קודם כל מתן. אתה הולך להוציא עוד בעתיד הקרוב? ברור, כמו שהזכרתי, בקרוב יצא סינגל חדש וייצאו עוד המון. אלירז מימון שואל, רוצה לקנות עכשיו נייד לאולפן לקיובייס 10.5, מה המפרט הכי רצוי במחשב סביר? אז קודם כל, יהיה לנו בקרוב פרק על מחשבי אולפן, אבל אני יכול להגיד לכם בניידים, לכו על כל גרסה של מחשב שמוגדר כמחשב גיימינג, שהוא חזק ועוצמתי, יעשה את העבודה להמון המון שנים. בניידים, כן? מרום מני שואל, עד לאיזה מחיר אסטרונומי יכול להגיע אולפן? אסטרונומי. מיליונים. יש אולפנים ששווים 2-3 מיליון דולר, אבל זה בגלל שיש להם 7,000 חדרים, סנטרי כנף וציוד אנלוגי שהם אספו במשך עשרות שנים, שהיום עולה המון המון כסף. אז אלו היו חלק מהשאלות שקיבלתי, ומי שלא עניתי לו, תשמרו את השאלות לפרק הבא, שנעשה שאלות ותשובות 4.0, כי היום אנחנו 3.0.
וזהו, היה לי ממש ממש כיף לענות לכל השאלות שלכם ולקבל את כל השאלות שלכם. וכמובן, מי שלא חבר שלי עדיין באינסטגרם, שיעקב אחריי באינסטגרם, הלינק בדיסקריפשן, כי לשם אני מעלה כל מיני דברים שאני לא מעלה בערוץ, אז חבל שתפספסו, ואני שואל שאלות וגם מתקשר איתכם בצורה יותר נוחה וממש ממש ממש כיף. אז אם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לי בתגובות למטה. וזהו, אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב על הפעמון לידו, שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace.